השפעה חברתית, קונפורמיות. אתם רואים איך המצגת הזאת קודרת, קצת אפורה כזאת? אנחנו נדבר היום על נושא רציני מאוד. העיקר יהיה להבין לעומק את המחקר של אש. נתחיל בהגדרה של השפעה חברתית. שינוי בעמדות, באמונות או בהתנהגות של האדם, שנגרם על ידי אדם אחר או אנשים אחרים. שימו לב, אנחנו מדברים פה על שינוי בהתנהגות של האדם, בין אם זו התנהגות סמויה שאנחנו לא רואים, כמו דעות, בין אם זו התנהגות סמויה, כמו איך אנחנו מתלבשים ומה אנחנו עושים ואיזה החלטות אנחנו מקבלים. השינוי נגרם על ידי אדם אחר או אנשים אחרים. השפעה חברתית הוא מושג גדול שכולל בתוכו הרבה מאוד דברים שאנחנו נדבר עליהם בשיעורים הקרובים. אוקיי? כל שינוי שחל אצלנו שנגרם על ידי אנשים אחרים זו השפעה חברתית. קונפורמיות זה קצת יותר מוגדר. אוקיי? שינוי בהתנהגות או באמונות עקב לחץ קבוצתי אמיתי או מדומה. אז עדיין יש לנו שינוי בהתנהגות, בין אם זו התנהגות סמויה או גלויה, עקב לחץ קבוצתי, אנחנו מרגישים שהקבוצה מסביבנו מפעילה עלינו לחץ, אבל שימו לב שהלחץ יכול להיות אמיתי או מדומה. אמיתי זה כשאני מתלבשת בצורה מסוימת, אני באה לכיתה, וכולם אומרים לו, למה התלבשת ככה? איפה מצאת את הבגדים האלו? יורדים עליי, ואני משנה את סגנון הלבוש שלי בגלל לחץ קבוצתי. אבל זה יכול להיות גם מדומה. יכול להיות שאף אחד לא אמר לי שום דבר, אוקיי? אני רק מרגישה שמסתכלים עליי שונה או משהו כזה, אני חווה את הלחץ הקבוצתי ואני משנה את ההתנהגות שלי בהתאם. ופה לאף אחד לא היה כוונה להפעיל עליי לחץ קבוצתי, הוא אפילו לא אמיתי, אף אחד לא הסתכל עליי, אבל אני דמיינתי אותו, זה עדיין קונפורמיות, אוקיי? גם אם הלחץ הקבוצתי הוא מדומה, הוא דמיוני, הוא בראש שלי, אנחנו עדיין מדברים על קונפורמיות. המחקר הכי מפורסם על קונפורמיות הוא המחקר של אש. אוקיי? אש בדק קונפורמיות במצב כזה. שימו לב, הוא הביא הרבה סטודנטים והושיב אותם ליד שולחן. כולם היו משתפי פעולה, חוץ מאדם אחד, שהוא היה אדם תמים, סטודנט שהוזמן להשתתף במחקר על תפיסה של ראייה, לא ידע במה מדובר. כל השאר משתפי פעולה. הוא היחיד פה שבאמת לא יודע על מה מדובר. יש סרטון ממש נחמד שהעליתי לקלאסרום, ששם אנחנו ממש רואים את זה. הסרטון באנגלית, אבל אנחנו יכולים לראות שם איך המחקר התנהל, גם אם אנחנו לא מבינים את ההסברים בכל. לכל קבוצה של סטודנטים, אוקיי, אש הציג כרטיסיות כאלו, גדולות, אוקיי, היו 3 קווים, והיה עוד קו אחד, וכל אחד היה צריך להגיד איזה קו, א', ב' או ג', הוא באותו אורך כמו הקו כאן. המשימה הייתה מאוד ברורה. אוקיי? הכרטיסיות היו גדולות. אי אפשר לטעות כאן. אוקיי? אין מקום לטעויות. זה מאוד ברור מה התשובה הנכונה. ובאמת בפעמים הראשונות כל אחד ענה את התשובה הנכונה. ואז כשהם הגיעו לכרטיסיה מספר 3, לכרטיסיה מספר 4, דברים התחילו להיות קצת יותר מעניינים. המשתפי פעולה כולם נתנו תשובה לא נכונה.
והשאלה הייתה, מה יעשה אותו אדם תמים? האם הוא ייתן אותה תשובה שכולם נותנים, כי זה לא נעים לתת תשובה אחרת, זה לא נעים להיות יוצא דופן, או שהוא יגיד את התשובה הנכונה, התשובה שהוא רואה בכרטיסייה מולו. אוקיי? אז למה זה בודק קונפורמיות? כי אילולי הלחץ הקבוצתי כולם יגידו 100% תשובות נכונות. אוקיי? אבל אם מישהו נתן תשובה לא נכונה, סימן שהוא הושפע מאחרים, כי אין פה באמת סיבה לטעות בשאלה כל כך פשוטה. אז בואו נראה מה היו התוצאות. שימו לב, במחקרים במדעי החברה יש לנו ממצאים ויש לנו מסקנות, אוקיי? אל תתבלבלו בין זה, אוקיי? ממצאים זה תכלס מה מצאו במספרים. מסקנות זה מה אנחנו מסיקים מזה, מה אנחנו לומדים על הטבע האנושי מהמחקר הזה. אז הנה הממצאים של המחקר, שימו לב לאיך הם מנוסחים. יותר מחצי מהנבדקים הסכימו עם דעת הקבוצה לפחות 3 פעמים מתוך 12. אל תציגו ממצאים של מחקר בצורה הזאת. אף פעם, כשתגיעו לכיתה י"ב, כל אחד מכם הולך לכתוב עבודת חקר. אל תציגו לי ככה נתונים. אל תציגו. אי אפשר להבין מתוך זה כלום. אין לזה שום משמעות. אוקיי? רוב הנבדקים התנהגו בקונפורמיות לפחות פעם אחת מתוך 12. זה כבר מתחיל להיות יותר טוב, אוקיי? אנחנו יודעים שהיו 12 כרטיסיות, ורוב המשתתפים, 75%, הרוב, התנהגו בקונפורמיות לפחות פעם אחת. אוקיי? לפחות פעם אחת, האדם נכנע, ונתן את התשובה הלא נכונה, רק בגלל שזו התשובה ששאר האנשים נתנו. אוקיי? זה כבר יותר ברור. עוד ממצא, דרך אחרת להגיד אותו דבר, רק רבע מהנבדקים לא שגו אפילו לא פעם אחת. רק רבע מהאנשים, אוקיי? אף פעם לא נתנו תשובה שגויה, תמיד נתנו את התשובה הנכונה, גם כשכולם נתנו את התשובות הלא נכונות, הם נתנו את התשובה הנכונה, מה שהעיניים שלהם ראו. עוד כמה דברים, אש שיחק קצת עם המחקר הזה די הרבה, זה היה מחקר מאוד מפורסם, והוא עשה כמה גרסאות שונות של אותו מחקר, וגילה עוד כמה דברים מעניינים. הקונפורמיות יורדת כאשר כותבים את התשובה במקום לומר את התשובה בקול רם. זאת אומרת, אם כל אחד רק היה לו פתק, וכל אחד רק רושם לעצמו מה התשובה שלו, הקונפורמיות יורדת, כי אני לא צריכה לבלוט מול כולם, שאני נותנת תשובה אחרת. עכשיו, איפה אתם רואים את זה הכי הרבה? תחשבו על שיעורי חינוך, אוקיי? כאשר יש דיון סביב איזשהו נושא, ואנשים צריכים להביע עמדות שונות, הרבה מחנכים מקצועיים יכריחו את כולם קודם כל לרשום על פתק מה הדעה שלהם, ורק אז לשתף. כי כאשר אנחנו כותבים לעצמנו את התשובה קודם, זה קצת מחייב אותנו, ואז יש פחות קונפורמיות, ואז אנחנו שומעים דעות שונות. כי אחרת מה קורה בכיתה? המחנכת שואלת מה דעתנו על איזשהו נושא מסוים. אנחנו שומעים תמיד 1 או 2, מביאים אותה עמדה, ואנחנו שותקים. אם העמדה שלנו היא שונה, אנחנו נוהגים בקונפורמיות, שותקים. וכתיבה הפתקים לפני זה מפחיתה את רמת הקונפורמיות. עוד ממצא, אנשים שנותנים לקונפורמיות, אוקיי? אנשים שהרבה פעמים מיישרים קו, מסכימים, זורמים, הולכים עם העדר, אוקיי? אנשים שנותנים לקונפורמיות,
מאופיינים בחרדה גבוהה, בסטטוס נמוך, ובצורך גבוה באישור חברתי, ונטייה לקבל סמכות. מי הם אותם אנשים שתמיד הולכים עם העדר, זורמים עם כולם, ונותנים את התשובה שמקובלת שאנחנו מצפים לשמוע אותה? או שיש להם חרדה מאוד מאוד גבוהה, מאוד מאוד חוששים, הסטטוס שלהם נמוך, הם נחשבים פחות טובים בחברה, יש להם צורך גבוה באישור חברתי. זה אותם אנשים שכל הזמן אומרים, המורה אני בסדר, המורה את יכולה לבדוק לי את התשובה, נכון שזה בסדר, אוקיי? שכל הזמן בודקים מה חושבים עליה, ושמה שהם עושים זה בסדר, זה צורך גבוה באישור חברתי, ונטייה לקבל סמכות. זאת אומרת, זה לא המורדים, זה לא האנשים המרדנים. ועוד נקודה מאוד מאוד מעניינת, שלא נפתח אותה כאן, זה שיש הבדלים תרבותיים. יש תרבויות מסוימות, כמו בקיבוצים, כמו באסיה, ששם מאוד מאוד חשובה הלכידות החברתית, שכולם יהיו דומים, שכולם יהיו אחידים, ושם נראה יותר קונפורמיות, לעומת תרבויות אחרות, ששם שמים את האינדיבידואליזם כאיזשהו ערך עליון. למה אנשים עושים את זה? למה שמישהו יתנהג בקונפורמיות? מה הבעיה שלו? לתת את התשובה הנכונה. אז יש פה שתי סיבות עיקריות. אחד, הצורך להיות אהוד ומקובל. אוקיי? אנחנו רוצים לראות כמו כולם, לראות בסדר. והצורך להיות צודק. כאשר כולם נותנים תשובה אחרת, זה מערער לי את הביטחון העצמי, אוקיי? אם אני הלכתי לקולנוע וראיתי סרט וממש נגנבתי ממנו, היה לי ממש כיף, ממש נהניתי והתלהבתי מהסרט, ולמחרת אני באה לכיתה ואני שומעת תלמידים אחרים יורדים על הסרט, שהבימוי לא היה טוב והתסריט היה גרוע והשחקן נכזב וכל מיני דברים כאלו, אני רוצה להיות צודקת, אני הולכת לפי הרוב. כנראה שהם צודקים, ולא אני. אוקיי, השפעות של קונפורמיות. השפעה חברתית נורמטיבית, שינוי התנהגות בהתאם לנורמות כדי למלא ציפיות האחרים ולהיות אהוד ומקובל. חברים, בואו נפשט את זה. עברית פשוטה. השפעה חברתית נורמטיבית, אוקיי? אני פשוט מתנהגת כמו שמצופה ממני, כמו כולם, אוקיי? אני עושה את זה כי אני רוצה שיקבלו אותי בחברה. נורא פשוט, זה השפעה חברתית נורמטיבית. אבל יש עוד דבר, שזה השפעת המידע. שינוי התנהגות והתאמנתה לקבוצה כדי להיות צודק, אוקיי? כאן אני לא יודעת שאני נכנסת לקבוצה, אני באמת משתכנעת שהם צודקים. אני באמת השתכנעתי שזה הקו הנכון. זה בדרך כלל קורה כשהמצב עמום, הבעיה מורכבת, יש מצב משבר, ואנשים אחרים הם יותר מומחים ממני. במצב הזה אני פשוט משתכנעת שזה מה שנכון וזה מה שצודק, אוקיי? בהשפעה חברתית נורמטיבית לא השתכנעתי, אני יודעת שזה לא התשובה הנכונה, אבל אני אגיד אותה כדי להיות כמו כולם. בהשפעת המידע נכנעתי, אני לגמרי מאמינה, הם צודקים. ברור, ככה היה הסרט באמת. וגורמים שמשפיעים על קונפורמיות. קודם כל, אפיוני הקבוצה, אוקיי? ככל שהקבוצה יותר גדולה, יש יותר קונפורמיות. אבל רק עד 6 חברים. 6 ומעלה זה כבר לא משפיע יותר. תמימות דעים. אם כולם מסכימים, יש יותר סיכוי שאני אסכים עם כולם. לכידות, עד כמה הקבוצה מגובשת. ומומחים, האם יש שם מומחים? אפיוני המשימה, ככל שזה עמום, קשה, וצריך לתת תשובה קבוצתית שכולם מסכימים, יש יותר סיכויים שאני אתנהג בקונפורמיות. ואפיוני הפרט, כמו שהזכרנו מקודם, אם הסטטוס שלי נמוך ואין לי יכולת, אני לא מומחית, יש יותר סיכויים שאני אתנהג בקונפורמיות.